Bueno, puede ser 14. Shit. Shit. Cagá. בוקר טוב. בוקר טוב. יש. בוקר טוב. בוקר טוב. הופה. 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 בוקר טוב, נסיכה. פסקה. וואי. יואו, השתחרר. לא. מה נחיתה? או, זה גדול. זה גדול. זה גדול. נראה ככה. וואי, וואי. איך שנחת. או, מה זה זה? מפלצת. כן. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב על המפלט. בוקר טוב. וואו, איזה מפלצת. זה מפלצת. זה מפלצת. מפלצת. איזה כיף. יש. יש. זה גדול. וואו, וואו, וואו. בוקר טוב. איזה בוקר. יש. בוקר טוב. הופה. וואו, זה עצבני. זה עצבני. זה גדול. וואלה, לא נראה לי בינית. זה לא בינית. או בינית? אולי ספמנון? לא יודע. לא. וואלה, בינית אולי. מה זה זה?
כן, בינית מפלצת. אוף! המפלצת הגיעה. וואו, איזו מפלצת. אוף! יואו! איזה כוח. בוקר טוב! איזה מפלצות על הבוקר. איזו מפלצות. יש. פה. חברים, הקלאץ' כמעט סגור. תראו איזה כוח. איזה חתיכות. איזה חתיכות. איזה כיף. יש. איזה כוח. קטן קטן, אבל יש לו כוח. יש. אופה. אופה. בוקר טוב. וואו, וואו. אוקיי, טוב, איזה כיף. יש. יש. הנה, הופה, משנה מקום. כן. הנה. בוקר טוב. לא, מנומר. אופה, זה זריקה של דג, אחי. הנה, מה אמרתי לך? בטח. קטן קטן, אבל דג זה דג. פסקה. וואי! איך שנחת? קטן אבל. כן, אבל הקטן הזה גדול יהיה. פסקה. הנה. אפלה.
הנה, אופה, ביניטוש, סוחר אליי. אופה, איזה חתיכה. על הירוק. יש! אפלה!